היי שכן, יש לך קצת סוכר להביא לי? היי שכן, יש לך להביא לי 23.4 סוכר כדי שהמפוגה שלי לא תצא מתוקה מדי? בני אח שלי יקר, מה איתך? תגיד מה כפרה, יש לך קצת סוכר להביא לי אח שלי יקר? לא, אין לי. מה זה אין לי? אין לך סוכר להביא לי? מה לדבר איתי יותר מה? יש לך בן ש... וואלה, מצטער כפרה, לא התכוונתי ככה לקלל אותך, אתה יודע, אני מנסה להתחזק וזה... יש לך קצת סוכר להביא לי באמא שלך. איך... היי בני, מה קורה? תגיד, יש לך אולי קצת סוכר להביא לי? אין לך סוכר להביא לי? אין לי סוכר להביא לי. איך אין לך סוכר להביא לי? למה אין לך סוכר להביא לי? אף אחד לא אוהב אותי. היי שכן, אפשר קצת סוכר? כן בטח, רק שנייה. בבקשה, לשכן האהוב שלי. וואי, תודה, יצא כיף. כיף, ממש. בכיף. יש לי מלגה פשוט כמה. אבל זה לא הספיק לי. מה נראה לך שיש הרבה סוכר? יאללה, אני גם צריך. מה קרה? מה יש? פושטק. ברטה, דילה, תשובה כמו... מה איתך? הכל טוב, תגיד, יש לך קצת סוכר להביא לי אח שלי? תודה תשובה, תמיד ידעתי שאני יכול לסמוך עליי. אח שלי, תודה בוטן. בטח, אח שלי, שומע בלייט. בלדנה. מהווי ברטה מוי. לא בלותי לו. תשובה פסבוק. תביא סוכר. רק שנייה, בסדר? מה זה שנייה? נו, יאללה כבר, אין את כל היום. עכשיו. יאללה, פעם אחרונה שאני בא לך. תדאג שאתה זמן. היי שכן, יש לך קצת סוכר להביא לי שכן? כן, ברור. סוכר, סוכר. מאיפה מייצרים את הסוכר? וואלה, סוכר זה דבר מעניין, אתה יודע, זה מתוק. זה מתוק מאוד, סוכר. אתה מביא לי בכוס פלסטיק. כוס מפלסטיק, אבל זה מזהם את הסביבה. הלו? היי שכן, לא סיימת את השיחה שלנו עדיין. אתה יודע שבאפריקה יש... היי שכן, שמעתי שיש לך חומר טוב להביא, אה? כן, בטח, כמו שאתה צריך. תודה שכן. אתה מביא לי חיצה לטבקי.